תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים קל"ו, קל"ז. אנחנו נמצאים באות ט' באור פנימי בעמוד קל"ו. האות הקטנה הזאת של אות ט' משויכת לאות הגדולה למעלה של אות י'. סליחה, לאות ט'. אז נקרא עוד פעם את אות ט' למעלה. כל מה שיש בעולם האצילות נחתם בעולם הבריאה. אות ט' נמצאת בעמוד קל"ה. עוד פעם, כל מה שיש בעולם האצילות נחתם בעולם הבריאה. דהיינו, יש חותם ונחתם. אחר כך אומר נברא עולם הבריאה. על דרך הנ"ל ממש, כי דרך המסך שהוא קרקע היכל דאצילות, העיר למטה ונחתם שם חותם כל מה שהיה בעולם אצילות. כיצד? היה האור חוזר ממטה למעלה. והאור חוזר קיבל את כל מה שהיה בעולם אצילות, דהיינו נחתם מכל מה שהיה בעולם אצילות, וההתפשטות שלו ממעלה למטה, לאחר מכן טבעה את כל בחינת החוקים שהיו למעלה בעולם אצילות, והמבנה שהיה בעולם אצילות, גם למטה בעולם הבריאה, כמובן על גובה הקומה ששייך לעולם הבריאה, שבמקרה שלנו הוא בחינה ב'. ונקרא עולם הבריאה, יען כי ט', יען הוא אור של תולדה, לכן הוא נקרא בריאה, כי זה נולד, הוא נקרא אור של תולדה, ואינו אור עצמו העליון, כי הוא עבר דרך מסך, ואומנם כיוון שהוא חותם מהאצילות, צריך שיהיה בו כל הבחינות אשר באצילות. מצד אחד, הוא חותם של אצילות, מצד שני, הוא אור של תולדה. אז אנחנו רוצים להבין את שתי הבחינות האלו ולהבין מה זה נקרא אור של תולדה. אות ט', אור פנימי, אנחנו עוברים לעמוד הבא לקל"ו, בטור א', זהו הכלל. כל מקום שנבחן אשר האור חוזר עולה ממטה למעלה, בבחינת אור חוזר המלביש, ולא די במקרה הזה באור חוזר הנדחה, נמצא שמלובה שם באור החוזר הזה עצמות אור העליון. בשונה ממה שהתפשט לגוף, שאז הוא יהיה מוגבל בעיכוב של התחתון. וכל זמן שהוא נמצא בראש, אין את הכוח המעכב הזה של התלבשות האור, לכן קורא לו למעלה בראש אור העצמות. כי כוח הדין שמעכב, גם שיש במסך, פועל רק ממקום ממצאו ולמטה, ולא ממקום ממצאו ולמעלה. לכן הוא אומר, נמצא שמלובש שם באור חוזר, זה עצמות אור העליון, אור ישר. שזה יורד, פשוט אור לצוף ברוך הוא. למה אנחנו מציינים שאור עליון זה אור ישר? כי אור עליון הוא, כפי שהוא הגיע, כך נקרא, כך למדנו בחלק ב', לפני שהוא נוגע במסך. כך נקרא אור עליון, שבא מהעליון. לאחר מכן מגיע אור שהוא תמיד מגיע. אבל כאשר הוא מלובש כבר באור חוזר המלביש, קראנו לו אור ישר. ואותו חלק שלא התלבש, קראנו לו אור מקיף. לכן קראנו לאור העליון הזה פה אור ישר. אומר זה יורד התפשטות אור אינסוף ברוך הוא לעשות כלים. כלים דה השפעה נעשים על ידי זיווג דאקה. שמדבר בו הרב לעיל. אמנם במקום הנבחן שהוא חוזר מתפשט מלמעלה למטה, דהיינו ממסך הוא למטה, על דרך הנ"ל בעשר ספירות דבריאה שמתפשטים ממלכות דאצילות ולמטה ממלכות דאצילות. הנה האור העליון המלובש כאן באור חוזר זה כבר אינו עצמותו של אור עליון, אלא נבחן כמו אור של תולדה. וזה המושג שאנחנו בעצם מבקשים ללמוד, שנקרא אור של תולדה. הנמשך, עברנו לטור ב', הנמשך מאור עליון ואיננו אור עצמו של אור העליון כמו שהיה בראש, ואתה מולי אותו נמשך בכוח המסך המלא הוא חוזר מפת עיכוב שבו, זה היה ממעלה למטה, וכוח הדין כבר פועל עליו, ולפיכך כבר כוח התחתון מעורב. כל זמן שלא מתערב בתחתון, אז הוא נקרא על שם העליון.
אם התערבות התחתון, הוא מוגבל במידת התחתון. על כן, כמו שראינו למשל בדלת בחינות דור ישר, הוא לא נקרא אני, לא נקרא בחינתו עצמו, העובר לא נקרא בשם, עד שהוא לא נולד לבחינה עצמית, עד שאין לו מסכים עצמיים. בחינה א', דור ישר, האור והכלי באים כאחד, אז הכלי נקרא על שם האור, כי האור עוד לא נפרד מהכלי להיות עצמאי. כוח הדין, כוח המלכות עצמה, כוח הרצון לקבל, לא ניקח שם עדיין. ברגע שניקח כוח הרצון לקבל בבינה, אז זה כבר נקרא תולדה. למה? כי כוח התחתון מעורב בו. וגם הוא מוגבל במידת הכלים בשיעור קומה שבמסך. משום שהמסך, קודם להתפשטות 10 ספירות ההן, כלומר, לא ככה, משום שהמסך קודם להתפשטות 10 ספירות ההן. קודם הכוונה היא סיבה. סיבה מגבילה. כלומר שהמסך הוא הסיבה הגורמת הופעתן של 10 ספירות אלו, ומשום זה מוגבל האור על ידו. כבר יצא מכלל עצמות, אור העליון נחשב לאור של תולדה. האור יצא מכלל עצמות, ונהיה תולדה. מה שאין כן אור חוזר העולה ממסך או למעלה, אינו יכול להעלות מאוביותו שם אפילו משהו. למה? כפי שאמרנו, כוח הדין אינו פועל ממקום ממצוא ולמעלה. אמנם זה אמור מעולם הבריאה או למטה, אבל באצילות אין שם מסך כלל כנון. ועל כן כל אור אשר שם בעולם אצילות, עד סיום רגלין של אצילות, נבחן לעצמות האור. למה? כי אין שם מסכים. אז למה למדנו שיש שם ראש והתפשטות לגוף וכדומה? כל המסכים המדוברים שם הם מסכים רק כמשלים, או רק כמו בסרטוט על תוכנית העבודה, אנחנו רואים שיש קווים מפרידים בין חדרים, אבל באמת זה לא הפרדה על פי החוקים באותו עולם. לכן, בכלל העולמות, עולם הצילות נחשב לכזה שאין בו מסכים בכלל, אין בו הפרדות בכלל. המסך הראשון הקיים באמת, הוא, שהוא נובע תמיד המסך מבחינת הגוף, מבחינת הרצון לקבל, או רק שיש גילוי לרצון לקבל. היות ויש גילוי לרצון לקבל רק בבחינה ב', רק בבינה, או רק בבריאה, לכן משם והלאה אנחנו נדבר מבחינת מסכים בפועל. יש מסכים בכוח, אבל מסכים בפועל אין בעולם הצילות, ולכן כמו שנלמד באות א' בחלק ד', שעולם אק ועולם הצילות, אין בהם תפיסה כלל. למה? כי כוח התחתון עדיין אינו מעורב בהם. כשכוח הדין לא מעורב בהם, אז הם רק כדי לסבר את העין, כדי לשכך את האוזן, וכדי משל ודמיון. כך הם נקראים עולמות אלו, ובאמת אי אפשר לתפוס בהם שום דבר. עד כדי שהרמח"ל אומר שהם אלוקיות גמורה. מצד התפיסה הוא צודק. רק אסור להתייחס לזה כהאור עצמו. זה בכל זאת לא המציאות, זה לא עצמותו. אז זה לא עצמותו, אבל זה עדיין יכול לחשב לנו כמו האור עצמו, כי הכלי עדיין לא נגלה. נראה למעלה, אות י' למעלה, כותרת של אות י', חזרנו לעמוד הקודם, לעמוד כופלה מדי. הכתר זה הצילות, אז סליחה רגע, אז בואו נעשה סיכום של חותם ונחתם. אנחנו אומרים שבחותם ונחתם יש לנו שני מצבים. מצב אחד של הזיווג הנעשה כדי לייצר את החותם, שזה הזיווג ממטה למעלה, ממלכות האצילות ולמעלה בתוך עולם האצילות על בחינת התחתון, כך מייצרים את החותם, והנחתם לעולם הבריאה נחתם בהתפשטות ממעלה למטה, שכוח המסך וכוח הדין מעורב כבר בבחינה של האור חוזר היורד ממעלה למטה, ועל כן עולם הבריאה שנבנה על בסיס האור חוזר הזה, הוא נקרא נחתם ומקבל את כל מה שיש בעולם הצילות. אבל היות והזיווג הזה היה על בחינה ב', על גובה קומה של התחתון, על כן הוא מוגבל בגובה קומה של התחתון. לכן הוא לא נהיה הצילות. הוא אמנם מקבל את כל מה שיש בהצילות, אבל בבחינה שלו, בבחינה ב'. אות י'. למי רוחף המסך
שמעלה אור חוזר הזה, שהוא יורד. כמובן, המסר זה מבחינה ב', זה שעושה את הזיווג. עוד יהוד, הקטר דה הצילות יחתים דלת שורשי נשמה גוף לבוש החל בקטר דה בריאה, ומנשמה שבקטר דה הצילות נחתם הנשמה שבקטר דה בריאה, ומגוף שבקטר דה הצילות נחתם הגוף שבקטר דה בריאה, ומלבוש לבוש ומאחל אחל. דהיינו, שכל ההחתמה של עליון ותחתון נעשית בצורה של בחינה שכנגדו. כי אם זה לא היה ככה, אז לכאורה צריך שהכתר דבריאה מקבל את החותמות, והוא מעביר לחוכמה, והוא מעביר לבינה וכן הלאה. אבל הוא אומר לא כך. זה מין שטנץ כזה שיורד כמו תמונת ראי. והוא כבחינת הכתר שהוא בחינה חמישית, הכלולה מידה לבחינות הנעל, יחתים כתר בראש הבריאה כמוהו. ומאור הכתר דצילות תחתם אור הכתר דבריאה. ומאור ומגוף כתר דצילות תחתם גוף כתר דבריאה. ומלבוש כתר דצילות תחתם לבוש כתר דבריאה. ומאכל כתר דצילות תחתם אכל כתר דבריאה, כמו שלמד, כמו שאמר בכותרת, מבחינה שכנגדו. עוד י' א'. נגלה, נשמה גוף לבוש החל, דקטר דאצילות, הנמשכים לנגלה דקטר דבריאה, נמשכים על ידי מלכות דאצילות. ואנחנו קראנו לזה כבר עניין של מסורת. ככה עוברים החוקים על ידי העתיק. כאשר כולם מתמצאים בנקודת המלכות דמלכות העליון, באים בצורה אמונית לתחתון ללא שכל, מעל הדעת, וזה נקרא העתיק. בחינת הבואו מעביר את צורת התבטלות של החוקים הקוסמים שהם התאום. איך? אז יש מעבר במסורת מדור לדור. משה מסרה ליהושע, יהושע לזקנים וכו'. אבל בכל דור יש את הדרך שבה מפרשים את אותם חוקים. כמו גנוטיפ ופנוטיפ. הגן עובר. הצורת ההתבטאות שלו יכולה להיות שונה. ולכן צריך לראות שהמקובלים הם המפרשים את החוקים הקוסמיים, את חוקי הבריאה באופן ההתבטאות של הדור. אבל החוקים נשארים קבועים. ההתחדשות היא רק בצורת ההסבר של החוק, לא בשינוי שלו. אלה החוקים שזה התור והמשפטים שזה הבאו, אשר תשים לפניהם, זה דלת הבחינות. אז זה אומר, נמשכים על ידי מלכות הצילות שנתלבשה בכתר דבריאה, וכן שאר הספירות והצילות שנחתמו בבריאה נמשכו דרך מלכות דה הצילות, בסוד זיווג דעקה על המסך שבה. אז פה, לכאורה, יש פה סתירה. באות הקודמת אמר, שמבחינה שכן נגדו, שעובר דרך בחינה שכן נגדו. דהיינו, אם נצייר זה, אולי זה ייראה יותר ברור. מה הוא אומר? אומר כך, אם פה נמצא עולם הצילות, והוא עשה זיווג דעקה, והוא העלה אור חוזר, ונעשה אור חוזר המלביש, כנגד כתר, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות. או שנגל, שורש נשמה גוף לבוש החל. עכשיו הוא מתפשט למטה. כשהוא מתפשט למטה, לעולם בריאה, גם יש לו שעת גלה. יש שתי אפשרויות. אפשרות הפשנה שלמדנו, שמשורש, תן לשורש, משמה לנשמה, מגוף לגוף, מלבוש ללבוש, ומאחל לאחל. זה מבחינה שכנגדו. עכשיו מה הוא אומר לנו?
עכשיו אומר לנו שהכל מתמצא במלכות, והמלכות יש בה שנגלה, והיא נותנת לכולם. אז מה נכון? המלכות נותנת לכולם, או שזה מבחינה שכנגדו? מה שאנחנו לומדים עכשיו באות יוד א' אומר לנו שזה מהמלכות. מה שלמדנו קודם, זה מבחינה שכנגדו. נראה בפנים, אני כבר יכול לומר לכם ששתי הבחינות נכונות. באמת, זה מבחינה שכנגדו, אבל חייב שיש שורשים במלכות, כי סוף כל סוף המלכות היא זו שמעבירה את ההבחנות האלה לתחתון, תמיד דרך המלכות עליון מקבלים לתחתון. אבל זו המחלוקת פה. אומר, עוד י' א', אלא שלא נמשכו אורות אלו מכתר דאצילות ממש לכתר דבריאה. כמו, אפשר לומר, כמו שאמרתי לך לפני כן. כי אמר למעלה, באות י', שהכתר שהוא פרינת חמישית לכלום מדלת, תכתים כתר בראש הבריאה. אז כתר דאצילות תכתים כתר בראש בריאה. מאור הכתר דצילום נכתב אור הכתר דבריאה, ומגוף כתר גוף דבריאה. אז אומר פה עכשיו לא ממש, אלא על ידי מלכות שבמלכות דאצילות, שור עתיק דבריאה. מה עוד מלכות דאצילות? יצא דרך בקיאה לעתיק דבריאה, המתלבש בכתר דבריאה, והיא המשיכה הילודה לבחינות שבכתר דאצילות, וברם בכתר דבריאה. אז דרך מי הוא קיבל? דרך עתיק של בריאה, שהוא מלכות דמלכות דאצילות, שמקשר בין אצילות לבריאה. זה המסורת שעברה. אז המשיכה לו דלת בחינות שבכתר דאצילות וברעם בכתר דבריאה, וכן על דרך זה עשר יוד עשו יוד ספירות דאצילות והמשיכו רם דרך המלכות הנ"ל שבכתר הנ"ל, והכתימו חותם דאצילות בבריאה. נשמה מנשמה, גוף מגוף, לבוש מלבוש, מאכל מאכל. אות יוד, אור פנימי. אומר כי מלכות עליון, מלכות עליון, הכוונה היא מלכות דמלכות עליון. כאשר היא בתחתון, אז המלכות דמלכות עליון יורדת לתחתון בצורה של עתיק, בצורה של בקיאה. יכולה זה בשם ניצוץ בורא כנן, להיותה ממשיכה במעצילה את המדרגה התחתונה ממנה. כמו שנתבהר לעיל, שכל המדרגות והפרצופים והעולמות, והעולמות כפלו מזיין, מראש הקו עד סוף העשייה, יוצאים ונצלים זה מזה בדרך עילה ועלול. דהיינו סיבה ותוצאה, והיינו שמלכות דמלכות של כל עליון יורדת למטה מדרגתה, והיא הממשיכה לכל הדלת בחינות של התחתון. גם מבואר היטב בחלק בהסתכלות פנימית. משמע שזה בא על ידי המלכות של העליון, שיורדת לתחתון, וממנה היא נותנת את כל הבחינות לתחתון. עוד י' ב'. המלכות דבריאה שירדה והתלבשה בכתר דיצירה, המשיכה חותם, היי פרצופין כחבטום דבריאה, שוסוד שאנגלה, לעולם היצירה. נשמות מנשמות, גוף מגוף, לבוש מלבוש, אכל מאכל, ועל דרך זה ביצירה ועשייה. עוד פעם אומר לנו את העניין הזה של בחינה שכנגדו. אבל צריכים לזכור שזה עובר דרך המלכות. גם בבחינה שכנגדו, שיש השפעה משורש לשורש, נשמה לנשמה, מגוף לגוף, זה עובר דרך המלכות. ועל דרך זה ביצירה. כי המלכות דבריאה היה בעתיק, היה עתיק, מחובר עם ערכת בידי יצירה, דהיינו. מלכות דמלכות דבריאה ירדה בבקיאה לבחינת עולם היצירה. נהייתה עתיק בעולם היצירה, ונתחברה לערכת בידי יצירה. ושם נקרא כתר דיצירה. ופרצופים דבריאה המשיכו והכתימו חותם ביצירה. על דרך הנ"ל בבריאה.
נשמות מנשמות, גופים מגופים, לבושים מלבושים, יכולות ויכולות. איך? דרך המלכות. וכן על דרך זה, היפרצופים ליצירה, החתימו בחינותיהן בעשייה. נשמות מנשמות, גופים מגופים, לבושים מלבושים, יכולות ויכולות. וכן על דרך חנאל, כל העולמות יחד בכללות אחת, שהוחתמו ממלכות דרך. אז אם כך אנחנו רואים ולא פירט אותם מספיק, אבל מה שצריך לומר שכל החוקים עוברים במסורת דרך העתיק, ויחד עם זאת יש בחינה שכנגדו שהם עוברים בצורה שיש מי שצריך לקלוט את תמונת המראה הזאת, להעביר אותה לתחתון, ואז התחתון מקבל אותה מהעליון ומקיש אותה לתחתון. לא מסביר יותר מזה פה, ולכן אנחנו לא נכנסים לזה יותר. בפרק הבא, בפרק ט', אנחנו נראה את ההרמוניה והשלמות של היחסים בשנגילה, שם אולי נדבר על זה קצת יותר. בינתיים מה שאמרנו כאן, שיש עניין של השפעה מכתר לכתר, מחורמה של חוכמה, וגם שזה עובר דרך העתיק, בין פרצוף לפרצוף, דרך המסורת הזו. אבל הרי למדנו זיווג דעקה. אז יש חלקים של צד המדע שעובר, כמו החוקים שעוברים מעולם לעולם, דרך זיווג דעקה, ויש את ה... לומר את החומרים והיחסים ביניהם, או לא ככה. את סוג החומר עובר דרך זיווג דעקה, וכל החוקים שיש בעליון עוברים לתחתון במסורת, כי הם לא משתנים לעולם. החומר משתנה, ולכן החומר שעובר הוא לפי הזיווג דעקה שעושה העליון בשביל התחתון, אבל החוקים הם תמיד קבועים, לכן הם חייבים לעבור במסורת מעליון לתחתון, והם מקבלים את הצורה של ההתבטאות דרך החומר. לכן הריחן פלשור צד החומר, הוא הצד של החוקים, הוא הצד של איזה חומר יש שם, הוא כמו המדע שיש שם. אבל צורת המדע תתבטא תמיד דרך נקודה האמונית שיש באותו מקום, שהנקודה האמונית מעבירה את החוקים. ולכן החוקים עוברים דרך המסורת, דרך העתיק, והחומרים עוברים דרך זיווג דרכה. שאלה ראשונה, כיצד נוצרת ההחתמה מעולם לעולם? שאלה שנייה, דרך מי עוברים כל החוקים מעולם לעולם? שאלה שלישית, מהו אור של תולדה לעומת אור העצמות, והיכן אור התולדה פועל? עד כאן היום, תודה רבה.